מויי דמו. וקרא ולעלי. ג'נרייט. עכשיו עצור. טוב, בוא נשחרר. הבנתי. מויי דמו. אני יודע למה. למה? בגלל הפרוטקטד מוד אולי? מויי דמו. בוא נראה. סוף. איך קוראים לזה? ERTER. מויי דמו. מויי דמו. לאט לאט. בלי עצבים. את העצבים תוציא על לנה אם אתה רוצה. זאת מהישרדות? מויי דמו. ראית את זה שהיא אכלה את הכל? תראי, שב בשקט. אם אתה אוכל מה שהיא אכלה, אז גם אתה תותח, טוב? מויי דמו. אני פעם אכלתי בן אדם. לא תהיה פעם הראשונה. הסרט אתמול היה ממש מצוין. מויי דמו. בסדר. תשוקה זהירית. מה זה תשוקה? מה? את רואה סרטים כחולים? זה מויי דמו. סצנות מעולה, נפלא. אני יודע. כל מה ש... ביחד, זה שעתיים אז וחצי. רגע, מה את ממליצה? מויי דמו. זה לא חשוב מה כן, אבל לקח לי אצלי יכול לסור שאחרי זה, כמו שרציתי. מה זה לקח אותי? תגידי לי, מה את... מויי דמו. רגע. מה אני? פה את הכלים המתאימים. לא באמת, זה רק מידע אצלו קורה? מויי דמו. אבל תוכנית אחרת זה גם קורה? אבל פיירפוקס יותר גרועים דברים קוראים לי. מה? הוא מתקרש, אתה מצליח להקריש את הפיירפוקס. להקריש? מויי דמו. כאילו להקריס וקרש, הוא לקח, חיבר, עשה מיקס, בלבל, ואז אמר להקריש. כאילו כמו... מויי דמו. לפיירפוקס אני אעשה. מקרא שברירי. לא עשה לי טוב להגיד את זה. מויי דמו.